זה מפגש ראשון, וצריך להתייחס אליו בתור מפגש ראשון. אני טיפה מנמיכה ציפיות, למרות שזה רגע מרגש, ויכול להיות שזה יהיה רגע מכונן, אבל זה עדיין מפגש ראשון מתוך, כחלק מתהליך מאוד מאוד ארוך, שאנחנו מזמינות אתכן אליו. כשהכותרת שלו זה בניית תוכנית, בבקשה, טלפונים, בניית תוכנית פעולה כוללת ליישום החלטה 1325, של מועצת הביטחון של האום. והזמנה היא באמת לייצר תוכנית פעולה כוללת ישראלית. וההזמנה הזאת היא הזמנה להשתתף בתהליך שבסופו אנחנו נכתוב איזשהו מסמך. הוא יכלול מפגשים של שולחנות עגולים גדולים יותר וקטנים יותר, הוא יכלול כנסים, הוא יכלול כתיבה משותפת דרך המיילים, יהיו לו כל מיני פעולות בשנה הקרובה, כשאנחנו מקווים שבתום השנה הזאת יהיה לנו איזשהו מסמך שיהיה אינטגרציה של כל הדברים האלה ביחד. אני כבר אסמן בתחילה שהמפגש הזה הוא הזמנה של נגיד ארבע, איך אני אגדיר את זה, שלושה ארגונים ופונקציה פמיניסטית משמעותית. הארגונים הם איתך מעקי, משפטניות לצדק חברתי, שיש לי זכות להיות חברת הנהלה בארגון הזה. לא לטעות. המרכז לקידום נשים בזירה הציבורית במכון ון ליר בירושלים, אמרתי נכון? אג'נדה, שאני המנכ"לית של הארגון הזה, ודורית אברמוביץ'. מה? שוב, זה תהליך שמתחיל היום, אבל מה שמתחיל היום הוא גם חלק מתהליך שהתחיל כבר לפני הרבה מאוד שנים, וכדאי להגיד גם את הדבר הזה. עבודה מאוד מאומצת ואינטנסיבית של גם נשים אקטיביסטיות וגם ארגוני נשים בנושא של נשים וביטחון. הפעילות בנושא נשים וביטחון נמשכת כבר הרבה מאוד שנים. אני חושבת שאפשר לסמן את הארגונים המרכזיים שהתעסקו עם זה בשנים האחרונות, וזה ארגון אישה לאישה, איתך מעקי כמובן, קואליציית נשים ולשלום. היו ארגונים פמיניסטיים שהתעסקו בנושא של שלום וביטחון, ושאר ארגונים התעסקו בנושא של שלום וביטחון לא כפעילות המרכזית שלהם. אז שוב, אנחנו צריכים לראות את זה, וכמובן חברות כנסת ופעילות, אנחנו צריכים לראות את זה כחלק מתהליך. אז אנחנו לא ממציאות פה שום גלגל, אנחנו פשוט ממשיכות דרך, ואנחנו פותחות נגיד פרק חדש בדרך הזאת, וחשוב גם את זה להגיד. בניגוד לרוח הפמיניסטית ולמה שקורה בדרך כלל בארגונים פמיניסטיים, אנחנו לא נעשה עכשיו סבב, כי הזמן שלנו מאוד מוגבל. לצערי, או לשמחתי, לא חשבנו שזה יהיה כל כך, עם רייטינג כל כך גבוה, ושתבואנה כל כך הרבה נשים משמעותיות וחשובות, ולכן דיברנו על איזשהו סיעור מוחות שיימשך שעתיים, ונתחיל איזושהי דרך. אילו היינו יודעות שזה הולך להיות משהו כל כך מבוקש, ושכל כך הרבה נשים התעניינו בו, אז יכול להיות שהיינו חושבות על אירוע קצת יותר מובנה ורחב וגדול, שבו גם אפשר יהיה לייצר סבב וכולי. אז לכן אנחנו מאוד מודקות בזמן. סדר יום? מצאנו אותו? אוקיי. אני אגיד לכם בקצרה את הסדר יום, אחרי דברי פתיחה קצרים, שתכף אני אדבר על 1325, שוב ליישר קו, אני בטוחה שחלקכם מדקלמות בעל פה, מה זה 1325. ענת טהון, עורכת הדין ענת טהון מאיתך מעקי, שמובילה את הפרויקט הזה באיתך מעקי כבר כמה שנים, תרחיב קצת יותר על מה נעשה בינתיים ועל דילמות פמיניסטיות שאנחנו נאלצות להתמודד איתן ומתמודדות איתן כבר כמה שנים, וצריך לשים גם אותן על השולחן. דורית תדבר על איך אנחנו, למה חשוב לנו להוביל תהליך כזה ואיך אנחנו נעשה את זה. אנחנו נקיים פה אחר כך דיון בהשתתפותכן שיובילו אותו נור פלח ויופי תירוש, שצריכה להגיע עוד רגע. פלח, סליחה. אנחנו נשמע מהנה, מקרן היינריך בל, שגם פיתחה, קרן היינריך בל פיתחה מומחיות בנושא של תוכניות פעולה לאומיות בכל העולם, וכאן בישראל היא מממנת את מה שאיתך מעקי עושה בנושא של המוניטורינג לחוק. ומי שהתחיל את התהליך הזה זה רומי שפירה, שגם הייתה בכל מיני מסגרות בעבר, וכרגע נמצאת בחופשת לידה. Do you understand? כמו
Can anybody translate? Okay, of course. אז, ונעמי חזן, שתכף תגיע, תסכם לנו את כל היום הזה, ושוב, זה תחילת הדרך, אז בואו לא נצפה שבסוף היום הזה אנחנו נציים איזושהי תוכנית פעולה. כמה מילים על 1325, שוב, ליישר קו, אני בטוחה שחלקכן יודעות ומכירות את ההחלטה הזאת. אנחנו מדברים על החלטה של מועצת הביטחון של האו"ם משנת 2000. החלטה במובן מסוים היסטורי, במובן מסוים פועל יוצא של ועידת בייג'ין מ-1995. ועידת בייג'ין נחשבת, ועידה בינלאומית לנשים נחשבת לוועידה מכוננת בזירה של הנשים בעולם. זו ועידה שיצאה עם 12 החלטות, וההחלטה מספר 5 נגעה לנושא של נשים בעיתות מלחמה. וההחלטה הזו דיברה על הגדלת שילוב של נשים בתהליכי מסע ומתן, הגנה על נשים באזורי מלחמה, פעילות להקטנת התוצאות הצבאיות והביטחוניות של המלחמות, קידום פתרונות לא אלימים לסכסוכים, מזעור הפרת זכויות אדם, קידום השתתפות פעילה של נשים ביצירת תרבות של שלום, וקידום ההגנה, סיוע והכוונה לנשים פליטות ועקורות. זה היה מעין הצהרת כוונות הייתה בוועידת בייג'ין. מועצת הביטחון של האו"ם, שזה באמת אחד הגופים היותר נגיד גבריים בינלאומית בעולם, גם מבחינת ההחלטות שלו, כמובן גם מבחינת השיח שהוא אוחז בתוכו, לקח את הדברים האלה של ועידת בייג'ין הלאה והחליט החלטה שמבחינת ארגוני הנשים בעולם נחשבת להחלטה היסטורית, היא כמובן תוצאה של פעילות מאוד אינטנסיבית של ארגוני נשים בעולם, וההחלטה ההיסטורית הזאת נוגעת לנשים ונערות באזורי סכסוך אלים. וההחלטה הזאת בעצם מסמנת את העובדה שנשים ונערות באזורי סכסוך אלים חוות את הסכסוך בצורה אחרת מאשר גברים. ובגלל העובדה שהן חוות את הסכסוך בצורה אחרת צריך לשים לב לזה, ולכן יש לצאת לפעולה בכמה נושאים, כן? זה סוג של אקשן פלן. הדבר הראשון זה נושא של הגנה. נשים ונערות באזורי סכסוך מחויב לתת להם הגנה מיוחדת ולא להתייחס אליהם, כי אנחנו יודעים שהמלחמות בשנים האחרונות מתרחשות הרבה יותר בזירה האזרחית בעורף מאשר בשדה הקרב שבו אוגדות נעות מצד לצד. אז זה חלק מהחשיבה הזאת שצריך לתת לנשים ולנערות הגנה מיוחדת. בנוסף לזה, בגלל החוויה או פרספקטיבה השונה שיש לנשים ונערות באזורי סכסוך, מחייב את ההשתתפות שלהם בתהליכים של סיום הסכסוך, וכמובן בתהליכי הפיוס והשלום שבאים אחרי סיום הסכסוך. ייצוג של נשים בתהליכי קבלת החלטות שנוגעים לנושא של הסכסוך האלים, וכמובן קידום והעצמה של נשים בכל הזירה הפוליטית, בזירה האזרחית וכולי. אז אלה הדברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. כמובן זה לא סוד שמדינת ישראל לקחה את כל הדברים האלה ומיד רצה עם זה קדימה. הקבינט הביטחוני שמונה 8 גברים זה דוגמה אחת רק לדברים האלה, וכמובן כל הפורומים האחרים שזה. אבל מדינת ישראל הייתה המדינה הראשונה שלקחה את ההחלטה הזאת והפכה אותה לחוק מדינה, ועל זה אנחנו יכולות איכשהו להיות גאות. שענה תכף תרחיב על החוק הזה, אבל זו פעם ראשונה שמדינה בכלל חברה באום לקחה את ההחלטה, זה היה בשנת 2005. זה כמובן היה תוצאה של עבודה מאוד אינטנסיבית של ארגוני נשים, אבל מי שהובילו את ההחלטה זה חברת הכנסת אתי לבני, חברת הכנסת לשעבר אתי לבני שנמצאת פה, וחברת הכנסת יולי תמיר שלא נמצאת כאן, והפכו את זה לחוק, שהחוק הזה הוא במידה מסוימת הרבה יותר רחב מאשר החלטת האום, ונוגע לכלל הנושאים ש הממשלה מחליטה עליהם שנוגעים להחלטות לאומיות וצריך לשלב בהם נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה. זה פעם ראשונה שהחוק הישראלי מכיר בנושא של דייברסיטי, של מגוון, וזה משהו שגם צריך לסמן אותו ולשים אותו מבחינה היסטורית. שוב, אני לא אכנס לזה לעומק, אבל החולשה של החוק הזה זה שאין בצידו סנקציה. זאת אומרת, היה ולא השתתפו נשים בפורום של קבלת החלטות, לא קרה כלום. זאת אומרת, ולכן מאוד קל להתעלם מהחוק הזה, וכך זה גם נעשה. איתך מעקי בארבע שנים האחרונות עושה מוניטורינג לחוק הזה, זאת אומרת בודקת האם החוק הזה מיושם ולמה הוא לא מיושם. זה מאוד מאוד קשה, מכיוון שאנחנו לא יודעים על פורומים שמוקמים לצורך העניין הזה, והרבה פעמים אנחנו יודעים על זה בדיעבד, ואז מאוד קשה לרוץ אחרי הזנב של עצמנו. אז כמובן יש חוסר ייצוג של נשים.
ודוח של האום שפורסם במלאת עשור להחלטה 1325 דיבר על העובדה שכשיש חוסר ייצוג של נשים יש התרופפות של באמון של האזרחים למדינה, לשלטון. ככל שהייצוג של נשים נמוך יותר יש חוסר אמון בשלטון, ככל שיותר נשים ישתתפו בתהליכי מניעה וסיום הסכסוך כך זה ישפיע על השפעת הסכסוך על נשים. וכמובן יש איומים על נשים שהם ספציפיים לנשים, אני לא אכנס לזה, אנחנו רק מסמנות את תחילת הדרך. אני אעביר את המיקרופון לענת כדי שתרחיב קצת יותר וכמובן יהיה לנו דיון אחר כך. טוב, אז קודם כל נעים מאוד ובהחלט מאוד מאוד מרגש לראות את הנוכחות הזאת. מבחינתנו זה תהליך מדהים שנוצר במשך השנים האחרונות, ולפתוח את האירוע הזה כשזאת הכותרת זה משהו שמבחינתנו לא מובן מאליו, ובאמת כמו שענת אמרה, פתיחתו של תהליך שאנחנו צופות שיהיה שנה וצופות ומצפות שכולן פה בחדר ונוכל להרחיב את המעגל לעוד חברות ושותפות, יהיו חלק מהמהלך הזה. מה שאני אומר בדבריי, זה למעשה מה היישום, מה קרה בישראל, מעט ממה שקרה בישראל לגבי יישום 1325, ומה אנחנו מתכננות בעצם לעשות. אז כפי שענת אמרה, 1325 הוטמע בחוק הישראלי בזכות חברות הכנסת ובזכות ארגוני הנשים, כאשר הוא פרץ את הדרך, החוק הזה הוא לא מובן מאליו, ולמעשה היווה באיזשהו סוג של מיני מהפכה בחוק הישראלי, בשני מובנים עיקריים. הרחיב, המובן הראשון, הוא הרחיב למעשה את הגופים הציבוריים שבהם מחויב להיות ייצוג הולם לנשים, מה שלא מובן מאליו בכלל ויונק מתוך העקרונות של 1325, שהחוק קובע חובת ייצוג הולם לנשים בכל הגופים, בכל הצוותים ובכל ועדות הציבוריות, ובפרט לרבות נושאי חוץ וביטחון, ובפרט צוותי מסע ומתן לשלום. לא מובן מאליו שהחוק הישראלי כולל בתוכו את ההתייחסות לצוותי מסע ומתן לשלום, ובכך הוא פורץ דרך במובן אחד. במובן השני, זה פעם ראשונה ההתייחסות לכך שקבוצת נשים איננה קבוצה הומוגנית. אנחנו למעשה לא דורשות ייצוג של נשים כנשים, אלא יש פה התייחסות ראשונה לכך שיש פה קבוצות באוכלוסייה, ולא סתם ההתייחסות הזאת, אלא מתוך הבנה שהפסיקה והדין בעבר שהתייחס לייצוג הולם, למעשה לא פרץ את הדרך לאותן קבוצות מודרות שפעם אחרי פעם מוצאות את עצמן מחוץ לשולחנות, מחוץ למוקדי קבלת החלטות, והחוק נותן דרך, נותן פרצה ראשונית לאותן קבוצות, נותן את האפשרות להשפיע ולהיות חלק מאותן מוקדים. מתוך ההבנה שהחוק הזה הוא חוק פורץ דרך ונהדר ולמעשה לא מיושם, איתך מעכי החליטה לפעול ליישום החוק הזה מתוך הפוטנציאל שבו, ולמעשה פתחנו במסע משפטי בעיקרו ומסע ציבורי להטמעת העקרונות של 1325, להטמעת העקרונות שעומדים בבסיס החוק, להטמעה גם בכלים המשפטיים וגם בכלים הציבוריים. ההליך המשפטי והמסע הזה הניב בתוכו הישגים לא מבוטלים, שחלקכן, רובכן למעשה, היו שותפות לדרך הזאת. במהלך השנים הגשנו 6 בגצים, שלהם היו שותפים כ-20 ארגוני נשים. הבגצים וההליכים המשפטיים הובילו לשינוי נהלים, לשינוי הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, והשיגו למעשה איזשהו שינוי, כשניתן לזהות שתי נקודות ציון משמעותיות, בגץ טירקל, שלמעשה הניח תשתית מאוד משמעותית בעולם המשפטי לכך שהחוק הזה איננו חוק דקלרטיבי, אלא חוק שצריך להיות מיושם, ולאחריו בגץ טרכטנברג כנגד הוועדה שדנה בנושא של המחאה החברתית, שזו למעשה פעם ראשונה שהמינוי היה לא מינוי של נשים אלא מינוי של אישה ערבייה, מתוך ההתייחסות שנשים כנשים לא יכולות לייצג את כלל האוכלוסייה.
יחד עם זאת, אני רוצה לשתף אתכן למעשה בשלב הבא של המסע, ולמעשה לומר שהכלי המשפטי והכלים שבהם נקטנו עד היום היו כלים מאוד משמעותיים, אבל נראה היום שיש צורך לנקוט בכלי משמעותי יותר, שכולל בתוכו תוכנית אסטרטגית רבת היקף, תוכנית הוליסטית שבודקת מהם החסמים להשגת היעדים של 1325 בכלל בנושאים של ייצוג, הגנה ומניעת אלימות בפרט כלפי נשים. ואני תכף ארחיב לגבי התוכניות שלנו, לגבי מה הצורך לדעתנו בתוכנית פעולה כוללת, אבל לפני זה אני רוצה לשתף אתכן, שזה חלק מההחלטה שלנו, למה ללכת לתוכנית פעולה, לשתף אתכן קצת בדילמות שליוו אותנו במהלך השנים. למעשה, כמעט בכל הגשת עתירה, ולמעשה גם באותן עתירות שנגנזו ולא הוגשו, לוו הרבה מאוד דילמות פמיניסטיות לגבי האופן הנכון שבו צריך ליישם את החוק ובו צריך להביא לידי ביטוי את העקרונות האלו. זה כמובן לא מובן מאליו, ואני אציין שתי דילמות עיקריות שליוו אותנו במהלך כל במהלך היישום הזה, ואני מניחה, יוצאת מנקודת הנחה, ולכן זה המקום לשתף, שהן ילוו אותנו ביתר סט גם במהלך השנה הזאת, ולמעשה זה יהיה המקום שאנחנו נרצה לדון בדילמות האלו, לבחון יחד איתכם איך המקום הנכון ואיך הדרך הנכונה לפתור אותן, או לפחות לראות איך מתמודדות איתן. הדילמה הראשונה שעולה היא השאלה, האם אנחנו רוצות באמת להיות שם? מדובר בגופים ציבוריים שממונים על ידי הממשלה, מתוך נקודת מוצא שאנחנו מכירות בה, לא מינוי של אישה כזאת או אחרת, מדהימה ככל שתהיה, תפרוץ את הדרך. גם ערב הגשת בג"ץ טירקל, ההנחה הייתה שגם אם תמונה אישה לאותה ועדה שעוסקת בנושאים באמת החשובים ביותר, לא היא יכולה לגבה לשאת את כל הערכים שאנחנו מבקשות להביא עימן, ואפילו במידה מסוימת היה חשש שמינוי של אישה אחת יהיה יתקבל כעלה תאנה, אפילו מבקרות ירחיקו לכת ויאמרו, ולמעשה לא יביא את הבשורה. וזה בהחלט התמודדות שהתמודדנו איתה. היו אמירות שנכון יהיה לא לפעול לייצוג הולם בגופים ציבוריים כדוגמת ועדת טירקל, אלא דווקא לפנות להליכים בלתי פורמליים שבהם אנחנו יכולות יותר להשפיע, יותר לשלוט במה נאמר ומה נעשה. אבל כאמור, בסופו של דבר הוגשה העתירה. כי בדילמה, בהתמודדות ובהחלטה של אותה דילמה, ההבנה הייתה שמדובר בתהליך. שמדובר בתהליך למעשה לשים את להניח את התשתית לייצוג של נשים, כאשר תהיה אמירה מאוד ברורה שהוועדה שעוסקת בנושאים מדיניים ביטחוניים לא יכולה לעשות את עבודתה כמו שצריך, כפשוטו, אם לא יהיו בה נשים, זאת אמירה משמעותית ושהיא תניח את היסודות לוועדה הבאה, גם אם זה אומר שבאותה ועדה, באותו טריבונל, לא יהיו את מלוא הערכים שאנחנו מבקשות להביא, אבל בוועדה אחת תהיה אישה אחת ובוועדה הבאה יהיו יותר, וזה כמובן לא מבטל את אותם הליכים בלתי פורמליים שאנחנו ממשיכים לנהל, כפי שעשינו בבג"ץ טרכטנברג, שגם הוא לא היה מובן מאליו להגיש עתירה ולשבת למעשה בוועדה שעוסקת בענייני המחאה החברתית, ובוועדה ממשלתית שעוסקת בדיוק באותם קולות שעלו מן השטח, ולכן הפתרון לאותה דילמה לגבי הוועדה הנוכחית הייתה לפעול למען ייצוג של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, כי זה נכון שהם ישבו שם, אבל גם לפעול לייצוג בוועדות המוחים שהיו לצורך העניין, הוועדות האלטרנטיביות שעבדו לצד הממסד. דילמה נוספת, ואני משאירה את הדילמה הזאת כפתוחה, שהיא זאת שתהיה על הפרק, אחת מהדילמות שיהיו בתהליך עצמו. הדילמה הנוספת, שבכלל לא מובנת מעליה, זה איך אנחנו ממלאות תוכן בתיבה שקרויה נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה. מה זה אומר, ולא רק בהיבט המשפטי. האם נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, אותן קבוצות שיש בפניהן חסמים, האם הן רוצות להיות שם? חוזר לדילמה הראשונה. ומה זה אומר, האם
מגוון, האם אנחנו באמת רוצות מגוון נשים, או כפי שביקרו אותנו, האם אנחנו רוצות למעשה לכלול עמדה מגדרית, שלא בהכרח מחייבת מגוון נשים, מגוון קבוצות האוכלוסייה. לעתים התמודדנו עם השאלה האם זה למעשה משהו שאולי מנוגד אחד לשני. נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה יכולות כמובן להביא עימן עמדות אחרות שלאו דווקא מבטאות את העמדה המגדרית. מבחינתנו, ערב כל עתירה וכשליבנו את הסוגיה, התשובה הייתה שאנחנו לא מתפשרות, זה גם וגם. זה גם נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה וגם העמדה המגדרית. השאלה הזאת תהיה כמובן רלוונטית במיוחד בנושאים של 13-25 ומה למעשה אנחנו רוצות, איפה אנחנו יותר מביאות לידי ביטוי את התוכנית, האם בנושא של מגוון, האם בנושא של עמדה מגדרית, גם וגם, זאת שאלה שאנחנו נצטרך להתמודד איתה כפי שהתמודדנו איתה עד כה. זאת תמונת המצב ככה בצורה מאוד לקונית לגבי הדילמות ומה למעשה מוביל אותנו לשלב הבא ומה זה תוכנית פעולה בעצם. תוכניות פעולה אינן משהו, אינן כלי ייחודי לגבי 1325 כמובן. תוכנית פעולה זה שם למעשה למדיניות אסטרטגית רחבת היקף ליישום איזשהו רעיון, ליישום איזושהי מדיניות כלשהי. כאשר תוכניות פעולה בכלל אנחנו מכירות בעולם בנושא של שוויון מגדרי החל משנות ה-70 ככלי ליישום, כלי לרצון ליישם עקרונות של שוויון מגדרי, אבל אנחנו יכולות להבחין, וזה מה שגילינו במחקר שאנחנו ערכנו, אנחנו עם השותפות שלנו ערכנו, כשהגענו למסקנה שהכלי המשפטי הוא כלי שצר מלהכיל את כל העקרונות שאנחנו מבקשות להביא, שלמעשה במדינות העולם, החל למעלה מ-30 מדינות, החל משנת 2006, נוקטות ביישום של החלטה 1325 על ידי תוכניות פעולה, אבל בניגוד לתוכניות פעולה שכלליות בנושא של שוויון מגדרי, הכלי של תוכנית פעולה בנושא של 1325 הפך להיות, שכלל את עצמו והפך להיות כלי יותר יישומי ממספר סיבות. ראשית, כללו בתוכו את כל הנושא של מוניטורינג והערכה, נקודות שהיו לוקות בחסר בתוכניות פעולה בעבר, הכניסו בתוך התוכניות הפעולה האלו את האינדיקטורים לבחינת היעדים שהם למעשה לב ליבו של התוכנית. זה המקום שבו אפשר למלא נפח בתוך התוכנית, כי יעדים של ייצוג והגנה, אני בטוחה שלא רק בחדר הזה יש הסכמה שצריכים להביא לידי ביטוי, זה ערכים שכולם מסכימים, אבל השאלה איך עושים את זה. ובמשך השנים מדינות פיתחו אינדיקטורים שיכולים להיות רגישים לא רק לנושא למשל של ספירת ראשים של ייצוג, אלא בדיוק איך מביאים ייצוג שנותן פתח לעמדות מגדריות, ואיך מתמודדים עם חסמים שלמעשה הם אלו שמונעים את ייצוג הנשים. ניתן דוגמה על מנת להמחיש זאת. בבוסניה שפרסמו תוכנית פעולה וחלק מהחומרים שחילקנו לכם, האינדיקטור לבחינת מימוש היעד של ייצוג, אחד האינדיקטורים היה לבחון מסגרות יום לילדים על מנת לאפשר לנשים להיות במוקדי קבלת החלטות ובתפקידים בכירים. אז אני לא לוקחת את זה דוגמה בהכרח שהיא רלוונטית למציאות הישראלית, למרות שאני לא יכולה להגיד שהיא לא רלוונטית, אבל אני נותנת את זה, ואני גם לא יכולה לומר שהתוכנית פעולה שאנחנו נעצב תכיל את הספקטרום הכל כך רחב הזה, אבל זו דוגמה לאיך התמודדו עם נושא של ייצוג שאיננו מתמודד רק באמת עם המעטפת של שאלות ייצוג, אלא בוחן לעומק מהם החסמים שעומדים בפני נשים להיות מיוצגות, ומתמודד איתן בצורה מאוד ישירה, בעלת ערכים שניתנים לבדיקה במסגרת זמן מוקצבת, וחשוב מכל, או אולי אחד הדברים החשובים ביותר, גם עם תקציבים. דבר נוסף שחשוב לומר לגבי תוכניות הפעולה,
זה הנושא של accountability. מי בעצם אחראי על תוכניות הפעולה? בכל מדינות העולם שבהם יש NAP, או ברובן המכריע, מי שהניע את התהליך, מי שיזם את התהליך, אני חושבת שזה כמו ברוב הנושאים, זה אנחנו. זה בעצם ארגוני אנשים, הם הביאו את הבשורה, הם אלו שייצרו את התהליך, הם אלו שקראו ודרשו מהממסד לאמץ את תוכנית הפעולה, מתוך הבנה ש-1325 זו מסגרת פוליטית, משפטית, בינלאומית, שיכולה להפעיל לחץ על אותן מדינות. אבל במשך הזמן, האחריות, העברת האחריותיות, הייתה לידי, לגלגל את הנושא הזה גם לידי המדינה, תוך שמירת מקום, וזה חשוב לומר שברוב התוכניות יש מקום אסטרטגי משמעותי לחברה האזרחית. כלומר, אמרתי לגלגל את האחריותיות, אבל זה לא מסיר את האחריות מתוך החברה האזרחית. ברוב התוכניות יש תפקיד ברור לאותם ארגונים, לא רק במוניטורינג והערכה, אלא כחלק מתהליך החשיבה. אבל חשוב לומר שזה האתגר מבחינתנו, זה למעשה לדרוש מהממשלה לאמץ תוכנית פעולה שכזאת, אבל מכיוון שאנחנו רוצות להיות, להוביל את התוכנית ולהוביל בעיקר את התכנים שיהיו בה, לא רק שתהיה תוכנית שאפשר יהיה להתהדר בה, התהליך עצמו הוא תהליך שלנו, מאיך שאנחנו רואות את זה. כמובן שהוא יהיה בשיתוף ובידוע כל גורמי הממסד הרלוונטי, ומי שירצה לשמוע או לא ירצה לשמוע, ישמע מהתוכנית, אבל בכל זאת, התהליך הוא יהיה שלנו, כדי שלנו תהיה את האפשרות, את הפתח, בעצם את האכסניה, לראות כשאנחנו מדברות על ייצוג, מה זה באמת אומר, וכן לגבי יעדים הנוספים של 1325. איך נעשה את זה? התהליך שאנחנו פותחות כרגע, למעשה הוא תהליך שיש בו כמה רכיבים. והראשון זה תהליך הכתיבה. תהליך הכתיבה שאנחנו נרצה לעשות, למעשה זה תהליך כתיבה משתף, שבו אנחנו נעביר בינינו, בין כל מי שירשם ברשימת התפוצה, נעביר טיוטות, נעלה את זה בשלב מאוחר יותר לאתר אינטרנט, ככה שכל מי שתרצה תוכל להגיב, לשאול, לנסח ולראות ולהביע את דעתה על הנוסח התוכנית. במסגרת, במקביל לכתיבת המסמך, אנחנו נערוך שולחנות עגולים, שבהם אנחנו למעשה נדון באותם דילמות שציינתי ועוד רבות אחרות, נדון בתכנים שצריכים להיות בתוכנית הפעולה. שולחנות העגולים יוכוונו לקהלים וקהילות שונות בכל רחבי הארץ, והם חלק אינטגרלי ומאוד חשוב מהתוכנית הזאת. השולחנות העגולים הראשונים יעסקו במה הם היעדים הברורים יותר של תוכנית הפעולה. כאמור, כמו שציינתי, התוכן הוא מתוך 1325, אבל בכל זאת יהיה לנו מקום לעצב מה הם היעדים הישראליים הנכונים לכתוב בתוכנית. והשולחנות העגולים הבאים יעסקו במה הם אותם אינדיקטורים למימוש היעדים. במקביל לתהליך הכתיבה ולתהליך הדיון, נעסוק בפעילות ציבורית לוביסטית על מנת גם להעלות את מודעות בקרב הציבור הרחב למהי הבשורה של 1325, אבל גם כמובן בקרב גופי השלטון, שבהם נעלה את המודעות ונסביר למה צריך לאמץ תוכנית לתוכנית פעולה שכזאת. במסגרת הזאת אני כבר יכולה להגיד שבמהלך מרץ צפוי כנס בכנסת, שבו תהיה הכרזה רשמית על כך שהולכים לאמץ תוכנית פעולה בישראל, וכמובן אנחנו נידע ונשתף ונשמח שתהיו חלק מהכנס הזה. אני אסכם ואומר שבמהלך השנים אני חושבת שנתקלנו בהרבה מאוד התנגדויות, בהרבה מאוד תירוצים מצד מי שלא רוצה ייצוג לנשים, בהרבה מאוד מיתוסים לגבי השילוב הזה של נשים, שלום וביטחון, מה הוא אומר ולמה הוא כל כך חיוני. נתקלנו גם בדילמות אמיתיות, שאלות ששאלנו את עצמנו, האם זה נכון, האם זה ראוי. ואני לא שמה את זה בצד, אלא זה ילווה את התהליך. אבל אני לפחות לתהליך הזה יוצאת עם שתי אמיתות שמובילות אותי. הדבר הראשון זה שברור שהשיח הביטחוני המדיני חייב להשתנות,
והדבר השני שאני חושבת שהפוטנציאל לשינוי טמון בחדר הזה. אז תודה. אני רוצה קודם כל ולפני שאני אפתח בדבריי לומר ככה, אני לא, סליחו לי, אתן המון נשים אז אני לא אוכל לציין שמות, אבל איזה ארגונים מיוצגות כאן. אז יש לנו כמובן את איתך מק, את המרכז לקידום נשים בזירה הציבורית במכון ון ליר, את אג'נדה ואת קרן ארניך בל שמובילות את הפרויקט הכל כך מדהים הזה שתכף אני אתייחס אליו. והצטרפו אלינו היום נשים מנעמת, מויצו, מאחותי, ממרכז תמורה, מרוח נשית, ממרכז סיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, מפורום תקציב לנשים מוגן, מאישה לאישה, מקואליציית נשים לשלום, מקרן דפנה, מסביבה תומכת, ממתפקדות, מהתנועה לשלום ולשוויון בין המינים, מאינקלוסיב סקיוריטי, מאגודה לזכויות האזרח, ממהפך, פספסתי? אמרתי. שדולת הנשים, ודאי, חד משמעית, מובן מאליו. מה? טנדי, כמובן, כמובן, כמובן. לא, זה בדיוק מה שאני אשמח שאתן תסמנו לי. אמרתי, כן. ומשרד החוץ. אם משרד החוץ יהפוך לארגון נשים, אתן... עשינו את שלנו היום. ואלינו הצטרפו עוד נשים מובילות, נפלאות, ואני חושבת שככה זה, אני שמחה שיש גיבוי במובן הזה. ככה אני זוכרת שענת טאון אשכנזי התקשרה אליי פעם ראשונה וסיפרה לי על הפרויקט הזה, ואני חייבת לומר שברמת תחושת הבטן אמרתי לה, זה הפרויקט שהולך לשנות את מציאות, את מציאות הנשים בישראל בטווח של 3 שנים. ואני רוצה לומר, אני עומדת מאחורי האמירה הזאת, והסיבה שאני עומדת מאחורי האמירה הזאת, אני פותחת כרגע נקודתיים, כי בעצם במהלך כל כך הרבה שנים אנחנו נאלצנו ונאלצות גם כחברה אזרחית ומתוך תפקידנו כחברה אזרחית, אבל גם בשל המציאות שלנו כנשים במדינה ובסביבתה, להיות במצב תגובתי כל הזמן. הוצאנו פרויקטים ואנחנו מוציאות פרויקטים, הוצאנו קמפיינים ואנחנו מוציאות קמפיינים, הוצאנו אין ספור פניות, הוצאנו אין ספור הודעות לעיתונות, אנחנו בכל מקום מאוד מאוד נוכחות, באמת מהמקום שבו אנחנו מגיבות לגזרות חוזרות ונשנות מצד השלטון נגדנו, גזרות חוזרות ונשנות מצד השלטון שמקרין על מציאות יומיומית בלתי נסבלת עבור נשים, על שלטון שמקרין על מציאות בלתי נסבלת לא רק עבור נשים, אלא עבור מיעוטים באשר הם מיעוטים במדינה. אנחנו יושבות כאן אחרי יום מאוד, יום מאוד סוער אתמול שנפתח, לפחות בכלי התקשורת, נפתח בכלי התקשורת עם החקיקה המטורפת הגזענית הזאת על מחנה הסגר לפליטות ולפליטים. אנחנו אחרי הפגנה של יוצאות ויוצאי אתיופיה בקריית מלאכי, אנחנו שוב היום בבוקר קמנו אל עוד תג מחיר נגד פלסטיניות ופלסטינים, וזה, וכשאנחנו יושבות כאן אנחנו גם יודעות שכל הזמן ללא הרף נשים כל רגע נפגעות מאלימות כלכלית ומאלימות מינית ומאלימות תעסוקתית ומאלימות כלכלית ומאלימות נפשית. זו המציאות שבה אנחנו חיות ואנחנו ממסגרות אותה ובצדק כמציאות גברית פטריארכלית מיליטריסטית שלנו כנשים אין מקום בה ולא יכול להיות מקום בה כפי שהיא מנוסחת כיום. ולכן הפרויקט הזה בא לנסח את עצמנו ולנסח ולומר באיזה סביבת חיים ובאיזה חברה אנחנו כנשים, וכמובן אין אנחנו כנשים ואני גם אתייחס לזה, אלא אנחנו כנשים מכל קבוצות האוכלוסייה, ולפני הכל אני רוצה לומר קודם כל ולפני הכל מקבוצות המיעוט באוכלוסייה, באיזה סוג של חברה אנחנו רוצות לחיות ובאיזה סוג של חברה אנחנו תובעות ודורשות לחיות. ולכן באיזשהו אופן ששונה מהמהלכים שעשינו עד היום, אנחנו כרגע לא פועלות בתגובה לגזרה זו אחרת, גזרה של גיל הפרישה, גזרה, לא משנה, זה הקמפיין האחרון, או whatever, איזה גזרה שהולכת ליפול עלינו כל יום, אלא אנחנו אומרות, אוקיי, זה הסיי שלנו כחברה אזרחית פמיניסטית, זה הסיי שלנו לגבי המציאות שאנחנו רוצות לחיות בתוכה, ולגבי השלטון שאנחנו מוכנות להיות, לחיות איתו, לחיות במסגרתו, ואולי לציית אליו, לא בטוח.
ולכן גם התהליך בנוי מכך שבמהלך כל השנה הראשונה הוא תהליך שלנו, הוא תהליך שבמסגרתו פמיניסטיות ארגוני נשים נשב ביחד בשולחנות עגולים, נעלה ביחד נושאים שבחלקם אני רוצה לומר יש קונצנזוס מאוד נרחב לגביהן בארגוני נשים, ולגבי חלקם יש קונפליקטים שאנחנו סוף סוף נעז לגעת בקור שלהם ובאמת לשבת ולדון בהם כדי לפצח מסמכים שיענו על צרכים, רצונות ותפיסות של כל מי שיושבות כאן ורחב מכך. וזאת במסגרת העובדה שאני חושבת שגם לא במקרה הפרויקט יוצא בשלב הזה לדרך. אני חושבת שאנחנו הגענו לשלב שבו תנועת הנשים בישראל היא תנועה שהצליחה למצב את עצמה כגורם משפיע באופן דרמטי, שאני רוצה לאחל לכל השדות הנוספים של החברה האזרחית למצב את עצמם על המציאות הציבורית כמו תנועת הנשים, או לפחות להגיע למצב גם בשדות אחרים שבו זה יהיה מביך להתבטא ברמה ציבורית בהתבטאות סקסיסטית שוביניסטית. הלוואי ונגיע למצב שבו זה יהיה באותה רמה מביך להתבטא בהתבטאויות גזעניות כאלה ואחרות. אבל הנושא, המקום של תנועת הנשים המלכורות, ככה את כל איך שתפס המהלך של ההתנגדות להדרת נשים, אנחנו לא היינו מצליחות ליצור כזה הד ציבורי מקהלים מאוד מאוד רחבים. זה מהלך שלא יצא מתוך ארגוני הנשים, וזה מה שכך מעניין בו, ודווקא טוב שהוא לא יצא מתוך ארגוני הנשים. זה מהלך שיצא מהשטח הרחב, שהוא לאו דווקא שטח מאורגן, שאמר עד פה. עכשיו יש לי ביקורות כאלה ואחרות, אני לא מאלה שחושבות שהדרת נשים נמצאת רק אצל המרחב החרדי. אני חושבת שאנחנו יכולות לומר כארגוני נשים שאנחנו עוסקות בהדרה והשפלה ואלימות נגד נשים כל יום, כל דקה, בכל הקשרי החיים. אבל אני כן רוצה לסמן שהמינוח של הדרת נשים, העובדה שהוא תפס כזאת תאוצה, שהוא הפך למעשה לשפה שגורה, שגרם לעיתונאים לסקר גם כשלא אנחנו פעלנו כל רגע להעביר הודעות לעיתונות, מסמן את המקום שבו אנחנו, תנועת הנשים היום, הולכת בתהליך שהולך להיות תהליך ארוך, הולך להיות תהליך מורכב, כאמור הולך להיות תהליך שיגע בנושאים בהחלט גם קונפליקטואליים בתוכנו. אנחנו תוך 3 שנים הולכות לשנות את המציאות עבורנו בישראל. תודה. אין ספק שזה זמן האישה, אנחנו בזמן האישה, אז בואו ננצל את זה. אני רוצה, תאמור, רומי שפירה הייתה איתנו מתחילת הדרך ובחופשת לידה, ואנחנו מברכות אותה כמובן. אני רוצה לקרוא לחנה קופיק שמחליפה אותה בהנחבל וגם באה מסרביה, והיא מובילה שם, היא הייתה חלק מהתהליך ששם בסרביה, והיא רוצה להגיד לנו כמה מילים גם על הניסיון שלהם וגם על ניסיון ממקומות אחרים בעולם. פליז, תדבר באנגלית. First of all, thank you. Thank you for having me here. It's a really great pleasure for me and honor as well. As you know, I'm replacing my colleague and friend, Romy Shapira, and I'm very happy that she and HBF Israel were confident enough to take someone from, let's say, different continent, basically, and from, in a way, different world. It's very important for me to stress at the very beginning that, I was witness of process of this same process in Serbia, and I also come from a feminist NGO scene before I started working for HBF, which I can also say for my friend and colleague Romy Shapira. I think that's something as added value for a very start. In order to be brief, and also sorry for not speaking Hebrew, I'm really sorry. Next time. Maybe next time, yeah. So in order to be brief and precise and to leave enough time for discussion, which we really need, I'm going to read what I want to share with you. The Heinrich Böll Foundation is a German political foundation affiliated with the values of the German Greens, with now almost 30 offices worldwide, is dedicated to gender policy issues. We see ourselves as partners in the beginning of a very important process of creating
of National Action Plan for Resolution 1325 and can perhaps offer a double quality as committed local partners, but also internationally. Together with feminist analysis and discourses, gender policies have been firmly entrenched in DHBF since its establishment. With ecology and democracy policies, they form the core of the foundation's work at home and abroad, and are guiding principle in its own organizational structure. Thus, it has been and remains a logical step for us to translate our model of gender democracy into political fields of activity, such as security and foreign policy. We have known for a long time that the systematic exclusion of women from peace processes has a negative impact on lasting conflict resolution and peace treaties. Conflict management and aftermath strategies often run aground, or they exacerbate the conflict when women are not included in process and they are not able to co-decide priorities and assume any responsibility. And across the globe, the HBF works internationally together with partners towards enforcing UN Resolution 1325, as I said, now in almost 30 offices worldwide. And examples of networks emerging in Israel and broader internationally show that increasingly the work is bearing fruit and displaying social and political effects, even if much work remains to be done. What is very specific about Heinrich Böll Foundation is that we have a Gunda Werner Institute, which is a part of Heinrich Böll Foundation, but Institute itself, in particular, combines gender political questions and furthers the debate about feminism and gender democracy, especially when it comes to Resolution 1325. And this is the first time that Heinrich Böll Foundation is involved in a national action plan process with the full support of the foundation in Berlin, of course. And me, myself, coming from a small post-conflict Balkan country, which is Serbia, I would like to emphasize the need to focus on a certain priorities when we can make a difference, even if they, at the very beginning, also in some later various phases, look small. But they are very, very significant. The process of making national action plan for the Resolution 1325 wasn't an easy task, even in a post-conflict country like my own. All layers of complexity were involved from the very beginning, from tensions between feminists and other civil society organizations, then over public debate to the final stage and the question who is going to officially propose the National Action Plan to the Serbian Parliament. And paradoxically or not, in Serbian case, that's going to be the Ministry of Defense. I think I said enough. I wouldn't like to comment on that, yeah. And not to forget, so many vitally important and progressive things, such as the resolution we're talking about in Serbia, are being treated suspiciously as foreign products, foreign projects, something imported from the West, something that has nothing to do with our native core values. You know what I'm talking about, I think. And the most important throughout the whole process is not to lose the vision, and because of that we're gathered here today, and not to give up. Setting the priorities is also very challenging but necessary, and we shouldn't forget that there are many complex levels of security and its understanding. First of all, there is institutional level which implies hard lobbying and negotiating work. But the level of society, the level we're very involved in, implies various layers of human security, economic, health, personal, political, as well as promotion of values of solidarity, cooperation, justice, and respect of human rights. Support from civil society and the general public are vital in order to push the agenda bottom up, what we're doing now, I think, to a higher level. And civil society helps to build the momentum to convince policymakers to take a stand, or rather exert pressure on them, on policymakers, and turn out to be policymakers themselves. Many women's organizations and networks across the globe have campaigned for UN resolutions. Women's participation in various aspects of security issues creates a win-win situation.
we need to continuously build on this in order to achieve peace and security for the entire population, not only in parts of it, and worldwide, supranational and supra-ethnic as well. And once again, to stress out that every single national action plan created across the world is strongly influenced by civil society, first and foremost by feminists and human rights defenders. And thanks to your commitment, your trial and error learning, and above all, your vision. So I'm very glad that I'm witnessing the very beginning of this process in starting here in Israel. To the first and, let's say, crucial discussion, now the floor is yours. Thank you very much. Toda rabah. Thank you. Toda rabah. אני רוצה לקרוא לנור פלח וליופי תירוש שינהלו את הדיון. עכשיו אנחנו נרצה לשמוע אתכם. אני באמת אסכם, זה אולי ייקח לי 10 דקות, אבל אני אעשה זאת בצורה שיטתית, ואני אפתח בהערה שהיא תקובה גם להערות שאני שמעתי מהרגע שנכנסתי. שמעתי הערות כמו more of the same, בסרט הזה כבר היינו, ניסינו, אנחנו כבר מדברות על זה 10 שנים פלוס. אני רוצה לומר בצורה מפורשת ביותר שהכוונה הפעם זה לא more of the same. הכוונה היא לבנות תוכנית פעולה לאומית ליישום, כוללת, ליישום 1325, ולהביא לידי כך שהיא תורמץ על ידי כל ממשלה שנמצאת בשלטון במדינת ישראל. זו המטרה. וצריך להגיד את זה בצורה מפורשת, ולכן אנחנו גם עסקנו בתכנים, גם בפעולות וגם בתהליכים. ואני אסכם כמיטב יכולתי גם את נקודות המחלוקת, אבל אני אסיים בנקודות המשותפות שלפי דעתי הן החשובות ביותר. אני אתחיל בתכנים. התכנים של 1325 הם מפורשים מאוד, הם מאוד ברורים. הם גם ייצוג וגם השתתפות וגם הגנה. וצריך לקרוא את 1325 ואת ההמשכים של 1325, שלדעתי אפילו יותר חשובים. זה 18, 88, 89, לדעתי, אם הזיכרון לא מטעה אותי. יש פה רפרנס לדברים. זה נמצא בתוך החומרים שלכם. אבל לגבי התכנים, אני רוצה גם מהדיון להבליט 3 אלמנטים ולהוסיף אלמנט אחד. א', הנושא של ביטחון והגנה. הוא כן נושא שצריך להתייחס אליו. אי אפשר להתעלם ממנו, או אחרת אני לא מבינה במה מדובר. דבר שני, הנושא של ייצוג הוא חשוב, לא רק במובן הכמותי, אלא בעיקר במובן המהותי, של פרספקטיבות של נשים, של אמירות של נשים שונות, זה חיוני. ודבר שלישי, הוא עלה בצדק הנושאים הכלכליים. אני רוצה להוסיף שיש נושאים אחרים על סדר היום הפמיניסטי שהם חלק בלתי נפרד מהתכנים של National Action Plan, של NAP, כולל נושא האלימות, ייתכן מאוד נושא חינוך, ואנחנו נצטרך לברור את הנושאים ואת ההקשרים. זה לגבי תכנים. לגבי פעולות, ברור לחלוטין שאנחנו עובדות פה על שיתופי פעולה, אבל הוצאו פה שיתופי פעולה עם גברים
בילי רצה החוצה ורציתי לתת לה מחמאה. אוקיי, אז אל תברכי לי רגע. אנחנו בתרועה מלכתחילה באות ואומרות, אנחנו רוצים שיתופי פעולה בכמה כיוונים מאוד ברורים. א', גברים. זה פרויקט שאנחנו יוזמות, אבל הפרויקט הזה לא יצליח בלי שיתוף פעולה מסיבי של גברים, ואנחנו צריכים לעשות את זה. ב', שיתופים בינלאומיים. זה נכון שארצות הברית סוף סוף אימצה NAP, אבל למעלה מ-30-40 לפי דעתי מדינות יש להם תוכניות כבר בפעולה. יש לנו המון ללמוד במישור הבינלאומי, זה ב'. ג', אנחנו חייבות שיתופי פעולה עם הממסד. הרי מי מאמץ את זה? עם כל הכבוד, לא אנחנו ברגע זה, אבל אנחנו רוצים שהתוכנית תאומץ בצורה מסודרת על ידי מוסדות המדינה. שיתוף הפעולה החשוב ביותר הוא הנרמז בחדר הזה, אז אני אגיד אותו בקול רם. זה מחייב אותנו ללמוד לשתף פעולה בינינו. וזה יהיה לא פשוט. זה יהיה לא פשוט וזה חיוני. ואני חושבת שהודות למאמצים רבים של הרבה נשים, הגענו למצב של בגרות ובשלות שלנו, באמת לעבוד ביחד ולמצוא את נקודות שיתוף הפעולה. כי יש בינינו מחלוקות, ותרשו לי רק לרשום את המחלוקות העיקריות, כי אתן יודעות מה, אם לא שמים אותן על השולחן, אז אנחנו לא נפתור פה בעיות. יש בינינו מחלוקות אדירות לגבי הגדרת המושג ביטחון או הגנה. ואנחנו נצטרך לברר את זה. זו מחלוקת מהותית אמיתית, שאני חוזרת ואומרת, אנחנו יכולות להתמודד כרגע עם המחלוקת הזאת. יש בינינו מחלוקת מאוד גדולה לגבי הגישה. פוליטי, לא פוליטי. אני רוצה להגיד לכם, אני כבר שבעה, אני מדענית מדינה, אני מודה, עם קצת רקע פוליטי. טוב שיש למישהו חוש הומור, כי בפוליטיקה מאבדים את זה מהר מאוד. אני שבעה מהניסיון לומר, במיוחד בחדר מאוכלס על ידי נשים, רק שזה לא יהיה פוליטי. אני לבקש מממשלת ישראל לאמץ תוכנית כוללת של NAP, אני רוצה להגיד לכם, זה אקט פוליטי. לא. רגע, שרי, עשי לי טובה. זה כזה תענוג היה לשבת פה היום עם הקשב. זה סימן שבאמת כבר יצאנו מהשיח ואנחנו מפתחות שיח חדש. במילים אחרות, זה לא השאלה אם זה פוליטי או לא. שאלה איזה פוליטיקה, ונצטרך לדון בזה. והדבר השלישי והחשוב ביותר, זו שאלה שעלתה כאן על מה הערך המוסף שאנחנו מביאות לשולחן. וזה צריך לאתגר אותנו. זו שאלה מאוד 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 נכונה, אני חושבת שאנחנו יכולות לעשות עם זה הרבה. אבל אחרי שאמרנו את זה, תרשו לי לסכם על צד החיוב, כי אני באמת מרגישה כאן אנרגיות אדירות, אבל זה לא רק האנרגיות שהן מעניינות. אני מרגישה מקצועיות, מומחיות, ניסיון ורמה אינטלקטואלית, הלוואי עלינו בכל פורום אחר במדינת ישראל, זה מדהים. ואחרי שאמרתי את זה, אני רוצה להגיד
שיש לנו מכנים משותפים שכדאי שלא ילכו לאיבוד. המכנה המשותף הראשון, ובילי אמרה את זה כל כך טוב שכל מה שאני יכולה לעשות זה לחזור על המילים שלה. אנחנו לא פה מטעמים ביולוגיים. אנחנו, עם כל ההבדלים בינינו, כאן, כי אנחנו מבחינות בין נשים שיש להן מחויבות לערכים של שוויון מגדרי וצדק חברתי, ונשים וגברים שאין להם את המחויבות הזאת. ובזה יש כוח אדיר. זה לא עניין ביולוגי, זה עניין השקפתי. זה דבר ראשון שמאחד אותנו. דבר שני שמאחד אותנו, לדעתי זו פריצת דרך. הדבר השני שמאחד אותנו, זה שאנחנו יוצאות בעצמנו החוצה, ואנחנו מאמצות גישה של ג'נדר מיינסטרימינג, של הטמעת החשיבה המגדרית במישור הציבורי, במרחב הציבורי. ואנחנו אומרות, לא יהיה מקום, דבר, נושא, ויכוח בסדר היום הציבורי שאנחנו נעדר ממנו. וזה חיוני לומר את זה. ובזה גם יש כוח. והדבר האחרון, אנחנו נעבוד ביחד. וזה יהיה תהליך ארוך של התייעצות מתמדת, וזה תחילת שנה חדשה, ואנחנו עוד נפתיע את כולם הפעם. תודה רבה.